צהריים טובים, אנחנו רוצים להתחיל בטקס, אני מבקש מכולם לתפוס מקומות. יחיאל, אחר הצהריים טובים. ברוכים הבאים לטקס חנוכת מועדון צופי אש בחיפה על שם אלעד ריבן. כבוד ראש העיר חיפה, מר יונה יהב, מנכ"ל בני ברית העולמי, מר דניאל מריאשין, מנהל המרכז העולמי בני ברית בירושלים, מר אלן שניידר, תפסר בכיר ישעיהו בר דב, נציג נציבות כבאות והצלה, יושב ראש האיגוד מר רמי דותן, מפקד השירות, חברי ההנהלה, חברי מועצת האיגוד, קצינים וכבאים, חברי בני ברית, חבריו של אלעד צופי האש ומשפחת ריבן היקרה. מועדון צופי האש המוצב בחצר התחנה הוקם בהשקעה של 80,000 דולר מתרומות שגייס ארגון בני ברית העולמי ובני ברית אירופה בעקבות שריפת הענק בכרמל. המועדון נקרא על שם צופי האש אלעד ריבן, שנספה באסון הכרמל בדצמבר 2010. היוזמה והרעיון להקמת המועדון נולדה מפנייה של ארגון בני ברית באמצעותו של מנהל המרכז העולמי בירושלים, עורך הדין מר אלן שניידר, למפקד צופי האש בחיפה, רש"ף אבי כהן, שיחד פעלו והביאו את הרעיון לידי מימוש. מועדון צופי האש ישמש את נוער הכבאות באיגוד ערים לשירותי כבאות והצלה אזור חיפה לפעילות של חינוך, הקניית ערכים, הדרכה, כוננות ופעילות מגוונת כולה למען הקהילה. ארגון בני ברית הוא הארגון היהודי הוותיק והמוכר ביותר בעולם. הארגון פעיל במדינת ישראל החל משנת 1888. הארגון פעיל ב-58 מדינות ברחבי העולם, כאשר מטה הארגון נמצא בוושינגטון. הארגון מקיים פעילות הומניטרית ענפה ותורם רבות בפרויקטים מגוונים בארץ ובעולם. אני מתכבד להזמין את כבוד ראש העיר, עורך הדין מר יונה יהב, לשאת את דברו. מכובדיי, הגברת צביה ריבן, אמא של אלעד. באותו יום גורלי הייתי שם, ובלילה ראיתי את הוריו של אלעד שבאו לחפש את בנם. עדיין לא ידענו מה בדיוק מתרחש ומה בדיוק קרה, אבל נחשף גיבור, גיבור אמיתי, ילד חיפאי אמיתי שהקדיש את עצמו לקהילה באמצעות ארגון יוצא דופן, שגם עכשיו באירועי סוכות פגשתי את צופת אש, אני מקווה שהיא יושבת פה. פגישה שנקשרתי מאוד. לראות את הילדים האלה מקדישים את זמנם החופשי לארגון שיש גם סכנה בצד עבודתו, היא לא דבר בכדי והיא לא דבר שניתן לזלזל בו. אני מאוד גאה באיגוד הזה כאן בחיפה, על כוח האדם המיוחד שבו ועל מה שהוא הפגין לאורך ימים ושנים. בדצמבר האחרון זאת לא הייתה השריפה האחרונה, בימיי זאת הייתה, בימי כהונתי זאת הייתה השריפה השנייה. ועצם כאן שמוקם ביוזמה משותפת של יהדות חשובה, והאיגוד הזה, שהוא גם איגוד חשוב במסגרת האיגודים הארציים שקיימים, להקנות לצופי אש מקום ובית לפעול ממנו, יוזמה יוצאת מגדר הרגיל. אני אעבור לאנגלית ואני אגיד, we are very impressed and very touched and moved by the very fact that you joined forces with us, and we are now commemorating this wonderful kid who gave his life for the community in an unexpected event, something which was beyond mine and inconceivable. I was there on the mountain the whole week,
and I saw what it meant and what it's all about. And to meet these kids who are devoting their free time for the community, but they are endangering their lives, and this is a part of what they believe, is something which has to be appreciated. And what you are doing now by donating this place for them to work for is very appreciated, and we salute you. Thank you very much for doing it. Tzviya Ankara, אנחנו אוהבים אותך וזה את יודעת. אני מדבר גם בשם אשתי. והיום אנחנו יודעים, אחרי שאנחנו מכירים אתכם, מי היה אלעד. ואיזה נפש מיוחדת הוא היה. וככה הוא ייזכר איתנו וככה הוא יישמר. בעצם זה שהוא מונצח בבית החשוב, שממנו יישמרו קולות צעירים כל הזמן, הוא יחיה בצד הצעירים לעולמי עד. ותודה לאיגוד, תודה לרמי, תודה לכל מי שיזם את זה. זאת יוזמה מאוד מבורכת. תודה לראש העיר. I have the honor to invite the General Director of Bnei Brit Organization, Mr. Daniel Mariashin. Haifa Region Fire Department Chairman Brigadier General Rami Dotan, Fire Chief Ari Regev, Elad's mother Tzviya, Fire Scouts and friends of Elad, firemen, Bnei Brit members and leaders. I want to especially point out Harry Sessler. Not only is a longtime leader of Bnei Brit, but a great booster of Haifa. And it's great to see him here as well. We're standing here 11 months after the terrible, destructive, and tragic fires that caused so much suffering, not only for residents of the north, but for all Israeli citizens who watched as one of the most beloved areas of the country went up in smoke. You, represented here today, firefighters, police and fire scouts, Riven family, all lost friends, comrades, and loved ones. This tragedy was not lost on the Jewish communities of the diaspora who suffered along with you. I remember when my colleague, Alan Schneider, called to say what was happening on the Carmel. All of us felt terrible feeling about what could happen if it got out of control, and it was a tough few days. But all of the Jewish community suffered along with you and also sought to make its contribution to healing the wounds and to rebuilding. Bnei Brit is proud to play a significant role in this process by funding the building of this facility, the Bnei Brit Fire Scouts Clubhouse in memory of Elad Riven. Funds for this and other projects raised by Bnei Brit International's Israel Emergency Fund and Bnei Brit Europe have also gone to equipping all of Israel's civilian search and rescue teams with satellite telephones a few months ago, and have already been used in life-threatening situations. And other projects are also in the planning stages. These projects follow extensive assistance provided by Bnei Brit through the Israel Emergency Fund and the Bnei Brit World Center in Jerusalem following the 2006 Second Lebanon War, when we worked with six municipalities across the north of Israel, including Haifa, to aid residents. Our last project undertaken following the war in Lebanon was the establishment of an advanced command and control center for the Kiryat Shmona municipality, designed by Elbit Systems at a cost of $100,000. Bnei Brit International is the oldest and one of the largest international Jewish organizations, established in New York in 1843, when American Jewry was in its infancy. Since then, our organization has grown and is active in over 50 countries on five continents. But here in the land of Israel,
The Neighborhood was founded in 1888 with the purpose of helping to establish a Jewish homeland, and that was 9 years before the establishment of the World Zionist Organization by Theodore Herzl. Since then, B'nai B'rith has been committed to assisting in the great historic undertaking of Jewish Renaissance in the Land of Israel and the establishment of the state. We are at work every day in the halls of power around the world, at the United Nations, and at other international organizations in support of the State of Israel. B'nai B'rith will always be in solidarity with you in times of joy and in the face of threats. Allow me to end by thanking all those who took a part in this complicated project, and especially Fire Scouts Officer Captain Avi Cohen, whose long-term vision we are realizing today, Contractor Shimon Chasky, who completed the work on time, and Assistant Fire Chief Isaac Cohen. And let me also say one other thing. Elad must have been, and I said this to his mother earlier, Elad must have been an extraordinary young man. At that age, to think of service to the community, to think of wanting to be in a pursuit fighting fires that is dedicated not only to preventing destruction, but most importantly, to saving lives. You know, and I say this as an American, if I can, thinking of 9/11, and thinking of the hundreds of firefighters who lost their lives that day in New York. And it was an education, I think, for many, or a re-education for many, in thinking about the great sacrifices that firefighters make that we take for granted. We take fire, all of us, whether we're in the United States, we're here in Israel, all over the world. We take firefighting for granted, and we shouldn't. And we have to be reminded that we shouldn't take it for granted. Not in 9/11, not in the Carmel fire. Elad was an extraordinary young man, and it is a great honor not only to be working with the firefighters of the Haifa region, but also to have Elad's name associated with this building. Thank you very much. Thank you, Mr. Daniel. אני מבקש להזמין את הגברת זביה ריבן לשאת את דברה. ברצוני לומר תודה לארגון בני ברית העולמי אשר יזמו, תכננו והוציאו לפועל את הקמת המועדון לצופי האש על שם אלעד. אתמול, ה-22/10, חל יום הולדתו של אלעד, יום הולדתו ה-17. אני רואה בחנוכת המועדון על שמו כמתת לזכרו של אלעד, השנה ולמשך שנים רבות. אלעד אהב מאוד את ההתנדבות שלו במכבי האש. היכולת להגיש עזרה למגישי העזרה, הכבאים, נחשבה בעיניו לשליחות ולמחויבות ברמה גבוהה. אלעד אהב את חברת הכבאים והם חיבקו אותו בחום. יחד עם זאת, אלעד היה אדם שלא ביטל את זמנו. למשמרת הוא הגיע עם חבריו שילקותם על גבם, ובתוכו ספרים, מחברות וחומר למבחן. והם למדו. הוכחה לכך היא הישגיהם בלימודים בבית הספר הריאלי. אלעד הצטיין בלימודיו. היה בו השילוב של מחויבות, רצינות ושאיפה למצוינות. לכן כל כך חשוב לדעתי שיחד עם השתתפות צופי האש במשימות התחנה, יש להם מקום משלהם לנוח בו וללמוד לפני ואחרי. יישר כוח לכל אלו שלקחו חלק במשימה הזו. לסיום,
לאור ההתרחשויות האחרונות בהן עשרות שריפות מתרחשות ואו נגרמות בזדון בימים האחרונים, כמו שקרה כבר בעבר, ובעיקר בעקבות אסון הכרמל בו נספו 44 בני אדם, כתוצאה משימוש של שני בני נוער בנרגילה בצורה בלתי אחראית, טיפשית והרת אסון, יש לצאת בקמפיין תקשורתי נרחב למיגור תופעת אי הזהירות באש בלשון המעטה. מניעה זו התשובה לכמעט כל האסונות המתרחשים, תאונות דרכים, שריפות ותאונות רבות אחרות. בידינו הדבר, עלינו לקחת אחריות ולצאת למסע הסברתי חינוכי נרחב. זו המשימה הבאה המצווה עלינו ממותם המיותר של 44. תודה. תודה לגברת ריבן. אני מתכבד להזמין להקראת תפילת הכבאי את צופי האש שטרית בר. תפילת הכבאי. כשאני ניכר לתפקיד, היכן שהלבה פורצת, תן לי את האומץ הצלחה. לא חשוב כיבור, עזור לי, לחבק ילד קטן, בטרם יהיה מאוחר. או להציל אדם מבוגר, מאימה של אותו גורל. אפשר לי להיות ערני, לשמוע את צעקות החדשים. תן לי זריזות וכוח, לגבור על האש ולהציל על הלכודים. אז רצוני למלא חובתי, ולתת את הטוב שלי. לשמוע על כל שכן וחבר, ולהגן על רכושו של האחר. ואם בהתאם לרצונך אלי, ואלץ להקריב את חיי, אנא, ברך ברכתך האלוקית את אשתי, משפחתי וילדיי. אמן. יהי רצון לפניך, אדוני אלוקינו ואלוקי אבותינו, שתצליח את דרכנו ותזכנו להציל גוף נפש וממון של האנשים הנמצאים בסכנה. עזרנו להיות מוכנים ומזומנים בכל עת ורגע, שנצליח להגיע בזמן למקום סכנה. סייע לנו לעשות היטב את מלאכתנו, שלא נפגע ולא נגזק. ולא נחשב למלאכתנו, מלאכת הקודש. אנא אדוני השיענו, אנא אדוני הצליחנו, אנא אדוני עננו ויום קוראינו, יהי לרצון עמי פי וגאון בי לפניך למען צורי וגואלי. אמן. אני מתכבד להזמין את נציג נציבות כבאות והצלה, תפסר בכיר, ישעיהו ברדו. שלום לכולם. אני רוצה לדבר קצת על כל הפרויקט הזה של צופי אש. צופי אש זה פרויקט של בני נוער מתנדבים בתחנות הכיבוי בכלל הארץ, כמובן בפרט פה אצלנו בחיפה, שבעצם שירותי הכבאות בארץ החלו לגייס צופי אש כבר לפני 50 שנה, ומאז הושרש נושא זה היטב בתחנות הכיבוי. צופי האש מהווים כוח עזר ומכפיל כוח משמעותי עבור צוותי הכיבוי והצלה. הם שותפים לכל הפעילות המבצעית של שירותי הכבאות והצלה. הרבה פעמים גם מסכנים את חייהם בצורה מאוד מאוד רצינית, ו... לצערנו קרה מה שקרה. בני הנוער עוברים הכשרה בסיסית על ידי רכזי צופי האש בתחנות ולומדים את רזי המקצוע על פי תוכנית הכשרה מסודרת הכוללת את כל החומר הבסיסי הדרוש לצורך תפעול רכבי הכיבוי ההצלה, הכרת סוגי השריפות, בטיחות ועוד. לאחר כשנה מתחילת התנדבותם בתחנה עוברים צופי האש קורס מתקדם המכשיר אותם לפקד על משמרת צופי אש ולבצע הדרכות שונות במסגרת פעילותיי. צופי האש הינם חלק בלתי נפרד ממערך שירותי הכבאות והצלה שתומך ומאמין בערך ההתנדבות ובקשר עם הקהילה. ברצוני להגיד תודה רבה לארגון בני ברית שתרם את המועדון שיאפשר לצופי האש לשעות בו מקום נוח, נעים, גם יוכלו ללמוד, גם לקחת חלק פעיל. למדתי שהגעתי כאן לכבאות שבעצם פרויקט צופי האש התחיל כאן בשנת 2007
כאשר רשף אבי כהן הוא אחראי על הפרויקט, ברצוני להודות לו על כל התהליכים שנעשים פה, ברצוני להודות למפקד התחנה אריה רגב, לרמי דוטן, מפקד האיגוד, שבעצם לוקחים את התהליך הזה ומובילים אותו קדימה. תודה רבה לכל המשתתפים, ובאמת שזה יהיה רק לזכר ושיהיו רק דברים טובים, ונפתח את תחוש ההתנדבות, את תחוש התמיכה והעזרה הדדית לכולם. בהצלחה. אני מבקש, אני מתכבד להזמין את מפקד השירות לסדר. כבוד ראש העיר, מכובדיי, כולם, חברי הנהלה, אנשי בני ברית, עובדים ועובדות יקרים וצופי אש. התכנסנו כאן היום לחנוך את מועדון צופי האש על שם אלעד ריבן. פרויקט צופי אש בחיפה התחיל בשנת 2007, הוא מתנהל בפיקודו של רשב אבי כהן ורב סמל יחיאל אמסלם, הוא סמל ומופת לרוח ההתנדבות של הנוער. אותו נוער שלעיתים קרובות מושמץ בתקצי התקשורת, מתגלה פה כנוער איכותי שבא להשקיע פה ימים ולילות על מנת לסייע בהצלת נפש ורכוש. במהלך השרפה בכרמל הגיעו צופי אש לסייע לנו בכיבוי השרפה, ובמסגרת אותו סיוע לצערנו, ביחד עם צוות של הפעולה שבא גם הוא לסייע, נספה צופי אלעד ריבן. אני מקווה כי אכן המועדון יהווה נקודת מפגש לבני נוער לצורך התנדבות ופעילות חיובית בקהילה. ברצוני להודות לארגון בני ברית העולמי על תרומתו הנדיבה. תודה לאותם קצינים וכבאים אשר עמלו במשך ימים להצלחת הטקס. תודה לכולם. אני מתכבד להזמין את יושב ראש האיגוד, מר רמי דוטן, לשאת את דברו. ראשי חיפה, עורך דין יונה יהב, מנכ"ל עולמי של בני ברית, מר דניאל, מנהל בני ברית בישראל, מר אילן, משפחת ריבן היקרה, כבוד הרב ויצמן, יושב ראש המועצה הדתית בחיפה, מ"מ האיגוד מנשה צורף וחברי ההנהלה במועצת האיגוד, ראש חטיבה מבצעים ספסר בכיר שיקו, נציבות כבאות והצלה, קציני ולוחמי האש, צופי האש, אורחים יקרים. בינינו גם נמצא תת-אלוף במיל רון גיטרי, מנכ"ל בית הספר הריאלי בחיפה. תודה לך שאתה איתנו. היום אנו חונכים מועדון מרווח ומפואר, הבית של צופי האש, שנבנה מכספי תרומה מכובדת וחשובה של עמותת בני ברית העולמית, לרווחתם של עשרות צופי האש אשר פועלים ומתנדבים באהבה ובמסירות שעות רבות בתחנות האיגוד. בשיתוף עם התורמים הוחלט באופן הברור והטבעי לקרוא למועדון על שמו של צופי האש אלעד ריבן, שנספה בשריפת הענק בכרמל ומשמש מאז דוגמה ומופת לרוח ההתנדבות והסיוע לזולת. משפחת ריבן היקרה, כחלק ממפעל ההנצחה אשר האיגוד לקח על עצמו ולאחר שהנצחנו את שמו של אלעד בתחנת הכיבוי החדשה בנשר, הקמנו פסל מפואר להנציח את גבורתו וחקקנו את שמו לעד באנדרטה הראשית בחלץ. אנו מסירים היום את הלוט מעל השלט למועדון זה הנושא את שמו, וכפי שחקקנו את שמו בשמות המבנים ועל האנדרטה והשלטים, כך הוא חקוק לעד בלב כל אחד מאיתנו. אני רוצה בהזדמנות זאת להודות לראש העיר חיפה שכיבד אותנו ונוכחותו ולכל יתר המכובדים שבאו היום. תודה מיוחדת וענקית לארגון בני ברית ולעומדים בראשה על התרומה המכובדת והמבורכת לבניין הבית היפה והחשוב הזה.
לסיום אני מבקש לפנות למשפחת ריבן היקרה ולהבטיח לה שהאיגוד עשה, עושה ויעשה גם בעתיד בכל שיוכל על מנת להמשיך ולהנציח את אלעד ובכך להנחיל בקרב הנוער הנפלא הזה את מורשתו. אני רוצה להודות כאן תודה מיוחדת, ממש מיוחדת, בעיקר אני מפנה אותה למפקד השירות, לסגנו ולקצינים ולאיגוד, לאיציק קצין המנהלה. איציק, המבנה הזה שאנחנו רואים אותו כרגע כאן, לפני 10 ימים הקרקע הייתה כאן בתולה, לא היה כאן מאום, שום דבר. המבנה הזה עוד היה בחלקו מפורק באשדוד, והוא פיקח על ההובלה שלו מאשדוד לכאן, הקמתו יום יום. כשאנחנו כאיגוד היינו בחופשה, וטוב שהיינו ונחנו, כל האיגוד למעט המשמרת, איציק מדיום ביומו היה כאן, בפיקוח ישיר על ההקמה, ורק לפני אולי 20 דקות הצלחנו לשטוף אותו. השטיפה האחרונה לאחר הסיוט והצביעה. ואני רוצה להודות גם לאבי כהן שליווה את איציק בכל הזמן הזה, ולגדעון שמהבית לא פעם שאל, בדק וראה האם זה יעמוד בלוח הזמנים שעמדנו בו היום. אני בהחלט רוצה לומר תודה, תודה מיוחדת לכל אלה שעסקו בימי החג ובימי המנוחה. אני חוזר לאיציק, לאבי ולגדעון. תודה לארגון הכנס, לאירוע הזה שהוא גם כן בזמן הזה, בימים האלה, פיקד עליו וארגן אותו, לדובר האיגוד בן יוסף. תודה לך. אנחנו רוצים להעניק שי קטן, for your donor, מיסטר דניאל מרשין. מיסטר שניידר, להסרת הלוט אני מבקש להזמין את הגברת צביה ריבן ואת ראש העיר מר יונה יאב ואת התורם מיסטר דניאל מרישין. במעמד הזה שכולם פה עומדים אני מבקש להזמין את כבוד הרב רב ויצמן אברהם, יושב ראש המועצה הדתית בחיפה לקביעת מזוזה יחד עם יושב ראש האיגוד ונציג הכבאות ומפקד השירות מר ישעיהו ברדוב. Я не знаю, что это.